בתחום האופנה, גולף מתחרה מול המותגים המקומיים, כמו קסטרו, כמו אוניגמן, כמו פוקס, וגם מול מותגים שנכנסים מחול בשנים האחרונות ביתר סט, כמו H&M, מנגו, גאפ. התחרות היא עזה בתחום האופנה. החברה מתחרה, פונה לקהל לקוחות רחב יחסית, כך שהיא מתחרה גם בתחום הילדים. כמובן שגם בתחום אופנת הבית יש לה תחרות, תחרות ישירה מול פוקס הום, אבל גם תחרות מול משווקים מקומיים.